עם שלא ככל הגויים בית ישראל, אלא גוי אחד בארץ, אחד מיוחד, לא דומה, לא כמעט, אלא מדויק, העם, עמו של אלוקים. אין בעולם, רבותיי, עם שיכול לדמות לעם ישראל. אין. אין עם לבדד ישכון, טוב הגויים לא יתחשב. המעלה של עם ישראל, השם העם כל אלוהים אשר מדבר מתוך האש, כאשר שמעת אתה ויחי, הוא הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי. יש דבר כזה במסות, באותות ובמופתים? אין דברים כאלה. אז קודם כל, רבותיי, הייחודיות, המעלה הגדולה שצריך כל אדם ואדם, כל יהודי ויהודי, להרגיש בעצמו יהודי ייחודי, כמה אתה מיוחד, כמה אתה מיוחד, כמה אתה לא כמו כולם, כמה אתה שונה, כמה אתה גדול אצל השם יתברך, כמה מעלתך היא גדולה ועצומה, כמה אתה צריך להרגיש ויגבה ליבו בדרכי השם. לא ככל הגויים בית ישראל. רבותיי, הקדוש ברוך הוא בחר בך, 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 בכל אחד ואחד מאיתנו, כי יעקב בחר לו יהי ישראל לסגולתו. כמה כל יהודי צריך להבין את המעלה שלו, לדעת כמה הוא גדול. כשאדם יודע כמה הוא גדול, הוא יודע להעריך את מה שיש לו. כשאדם חלילה לא מעריך את מה שיש לו, אז מה שיש לו אין לו, כי הוא לא מעריך. הכל תלוי בהערכה. אתם יודעים, אני אספר לכם משהו? אתם יודעים, העולם הזה השתגע לגמרי, השתגע לגמרי. לפני כמה זמן, אמרתי לכם, לפני כמה שנים, מה היה? היו רודפים אנשים אחרי פוקימונים. ברחובות רודפים אחרי פוקימונים. טוב, שיגעון הזה הלך, עכשיו נהיה רולאפס, הביאו. חשבתי שזה נגמר. היום באה חברותה שלי, הוא מוכר בחנות, קיוסק. צוחק! אמרתי לו, מה קרה? אומר, העולם השתגע לגמרי. אמרתי לו, מה קרה עכשיו? הוא אומר לי, הביאו משקה חדש, תקשיבו טוב, משקה חדש, חצי ליטר בקבוק, קוראים לזה, איך הוא קרא לזה? פריים, פריים. מה זה פריים? 50 שקל בקבוק, חצי ליטר. אומר לי, הרב, הביאו לי בקבוקים, שנייה, הכל נעלם. איפה הפריים? ילדים, איפה הפריים? אני רוצה פריים. הוא מספר לי, הרב, ילד אחד, תקשיבו טוב, לקח את הבקבוק, נשק אותו, והוא אומר לי, אני רועד, הבאת לי פריים, יואו, אני מתרגש. מה? פריים? הוא רועד ממשקה? אני אגיד לכם את האמת, אני התביישתי. איך אני לא רועד ומתרגש מתפילין בבוקר כמו הילד שהתרגש מהשטויות האלה? למה אני לא מתרגש מהתלית בבוקר כמו הילד הזה? למה אני לא מתרגש מתפילה כמו הילד הזה, מסוכה, מלולב? רבותיי, תסתכלו מה עושים לעם הזה, תראו מה זה. מה יש שם? רבותיי, אני שואל, קיבלנו תורה, כמה התרגשות צריכה לאחוז בכל אחד ואחת מאיתנו? קיבלנו תורה, ביום הזה נהיינו עם לקדוש ברוך הוא, לא עם, סתם לאום. הולנד, צרפת, גרמניה, ספרד, לא אח שלי, נהיינו עם, עמו של אלוקים, שהקדוש ברוך הוא איתנו, הולך איתנו יד ביד, צעד בצעד וצעד ושעל בשעל. אתם יודעים, רבותיי, היום זה יום ירושלים? אתם יודעים איזה ניסים היו ביום הזה? מישהו יכול לתפוס בשכל שלו, רבותיי, איך אנחנו חיים? לפני שבוע היינו פה בשיעור, היו הזעקות, עדיין יותר מ-1,200 טילים ירדו פה על מדינת ישראל. שטחים פתוחים, שטחים פתוחים, שאתה לא יודע, אני תמיד שואל, אני לא יודע כמה שטחים פתוחים יש במדינה הזאת. פשוט לא יאומן כי סופר. חלק ירדו בים. ליבי, ליבי על הדגים. חלק ירדו עליהם, ברוך השם. 25%. אכבר! מת במילוי תפקידו. ברוך השם. כן ירבה וכן נפרוץ. אבל, רבותיי, בואו ותתבוננו, איזה ניסים, אתם יודעים, הכמות של הטילים, אני כל הזמן אומר את זה, הכמות של הטילים שירדה למדינה הזאת, מאז היא וסדה עד היום, זה כמות של טילים שהיה אפשר להשמיד את כל הגלובוס.
וראה זה פלא. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. יוסף אדוני עליכם ככם אלף פעמים, ואיך אתם כאשר דיבר לכם, תחשבו איזה ניסים. רבותיי, איזה ניסים נעשו ביום ירושלים? אתם יודעים כמה נאצר התהלל יימח שמו, אמר אני מוחק את העם הזה. רבותיי, כמות של הטנקים שהייתה בסיני זה היה ככל אשר על שפת הים. הם הכינו מערך של מטוסים לבוא למחוק פה את כל המדינה. היה שם מצרים, היו שם סוריה, היה שם אני יודע מה, כווית, מי לא היה שם רבותיי? הם באו מכל הכיוונים, סוריה, מכל הכיוונים. לא היה סיכוי אחד למיליון לפי השכל להצליח להישאר חיים. אחד למיליון. הורידו פרדסים שלמים, כל העצים, בשביל להכין בתי קברות. פרדסים שלמים הורידו בשביל להכין בתי קברות. ומה בסוף? רבותיי, עם ישראל לא מאמינים. הולכים וכובשים, הולכים וכובשים. החיל האוויר שלנו הולך ומוריד את כל החיל האוויר שלהם על הרצפה של מצרים. פיצצו להם אותם על הרצפה. הרב עובדיה עליו השלום אמר, שובר או הביאו, הכניע מיגים. אלה מטוסי מיג. כל המיגים על הרצפה, בבא, אבל כלום. אתם יודעים איזה שואה היה להם שם? הם לא ידעו איך לבלוע את זה. שש ימים, רבותיי, רק היהודים הולכים וכובשים, הולכים וכובשים, הולכים וכובשים. לפני זה המדינה שלהם הייתה קטנה. לא היה לנו את רמת הגולן, לא היה לנו את סיני, לא היה לנו את הכותל המערבי. כבשו את הכותל, כבשו את רמת הגולן, כבשו את סיני. מטורף, שש ימים מלחמה, רבותיי, לא אמיתי. מי שיכול לספר לי שיש פה איזה משהו אחד טבע, אני יכול לסדר לו תור אצל פסיכיאטר בעזרת השם, בלי תור, בלי כלום, עליי, אני אכניס אותו. נראה לי שגם יקשור אותו לפני זה, למה הוא נראה לי מסוכן. תחשבו על מה אני מדבר איתכם. כל מלחמות ישראל, רבותיי, לא היה בהם היגיון. שום דבר. מלחמת המפרץ, רבותיי, 39 טילים שאמרו גז חרדז, גז פלפל, גז קטשופ, גז פלאפל. שום דבר לא. אבל מה? כל טיל עולה עד לאטמוספירה ויורד סקד 250 קילו טיל. רבותיי, הטיל שבשבוע שעבר, רק לסבר לכם את האוזן, הטיל שבשבוע שעבר פירק בית ברחובות, היה טיל הכי מצ'וקמק, איך אומרים ברחוב? צ'וקמק, הכי דפוק שיש, טיל שעולה 50 דולר, ששוקל סך הכל 20 קילו. זה הנזק שהוא עשה. אתם עכשיו מתארים לצלכם מה זה סקד שבא מעיראק, עולה מעל האטמוספירה ונופל. אתם יודעים מה, שזה לא יהיה טיל אפילו, שזה יהיה רק גוש ברזל בכובד שלו, שהוא יורד מהאטמוספירה עד פה, אתם יודעים כמה הוא מכפיל את המשקל שלו? זה נהיה המשקל של עשרות ומאות טונות. זה אמור לפרק כל דבר שבא בדרך. ומה קרה? 39 טילים. אף אחד לא מת. אף אחד לא מת. היה אחד שמת בגלל המסכה. מסכן, שכח לפתוח את הפקק, נחנק. מה שבא להציל, הרג. אתם תפסים על מה אני מדבר איתכם? אין שום היגיון, אתם יודעים, אנחנו לא יודעים להעריך את זה, כי אנחנו בתוך התמונה. עלולו את השם כל גויים שבחרו כל עמים, כי כבר אלו חזויים יודעים להעריך. שאנחנו, רבותיי, נמצאים בתוך תמונה, אנחנו לא שמים לב מה קורה איתנו. אבל רבותיי, הניסים שקורים פה רגע, רגע, שנייה, שנייה, שעה, שעה, לא הגיוניים. המלחמה האחרונה היה בניסים, אני אומר לכם, מהשמיים כיוונו אותם לעשות את המלחמה, להתחיל אותה, איך קראו לזה, מגן וחץ, לא יודע מה. התחילו אותו מתי? ביום של רבי שמעון. אני אומר לכם, רבי שמעון היה איתם. אתה ראית את זה? הם אמרו, זה המבצע הכי טוב שהיה להם. ניסים, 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 לא יאומן כי יסופר. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. הלו, אנחנו לא עם רגיל. אנחנו לא עוד עם. כל הגויים מסתכלים עלינו ככה. כולם יודעים. אלה עמו של אלוקים. רבותיי, תרצו, לא תרצו. זה נוצרים, זה ערבים, זה סינים, זה יפנים, זה אינדיאנים, זה אתאיסטים, זה אלה שעובדים בודה, כולם יודעים, ישראל, עמו של אלוקים. כולם יודעים את זה. כולם יודעים את זה וכולם מפחדים מזה. יש היום קאט של נוצרים שהם משבחים את עם ישראל. כל הזמן מדברים בעד עם ישראל. אתם יודעים את זה? קאט שלמה, שהם אומרים שזה עמו של אלוקים, והם יביאו, להם יבוא המשיח,
שמעתי איזה כומר אחד מדבר, אתם לא מאמינים מה מדבר על היהודים. וואו, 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 וואו. אומר שכל אלה שמדברים בגנות היהודים ומדברים נגדם, צריך, הם אנשים רעים וחטאים, הם לא מבינים, זה עמו של אלוקים, משיח יבוא ליהודים. מה שאני צריך אותם. אבל זה יודע לכם, בסדר ליבם כל גוי יודע את זה. כל גוי, ערבי, שייך, פחה, פח זבל, מי שאתה רוצה, כולם יודעים. יהודי, זה נזר הבריאה. אתם יודעים מה הכי כואב? שהיהודי בעצמו לא יודע את זה. שהיהודי בעצמו לא מכיר בזה. שהיהודי בעצמו לא יודע כמה מעלה שלו גדולה. שאתה לא יודע, רבותה, אני אומר, אתה בא לכותל, אתה יכול לראות אנשים מגיעים לכותל, דתיים, חילונים, ספרדים, ליטאים, חסידים, גויים, ערבים, כל האומות, אין אומה שלא מגיעה לכותל. איך קוראים לכותל? ירושלים עיר כל הדתות. למה, מה קרה? למה כולם מגיעים לכותל המערבי? ראיתם פעם איזה ערבי שילך לסנטה קטרינה להתפלל אצלהם בכנסייה? אוי ואבוי. ראית פעם איזה נוצרי שילך למכה? אוי ואבוי. כולם, כי ביתי בית תפילה יקרה לכל עמים, כולם באים לכותל. פעם הייתי בכותל, סיפרתי לכם, ראיתי נזירים דומיניקנים, כושים, כל אחד כמו עמלק, כגובה הרזים גובה. אני אומר לכם, 2 מטר 10, אבל אני אומר לכם, כל אחד איזה 250 קילו לפחות, לפי הגודל, רחבים, שמנים, ענקיים, רבותיי, צלב ענק על החזה שלהם, כזה גודל. נכנסים לכותל, נשקים את האבנים, מתפעלים, אתם יודעים, יש להם שפתיים? נתנו נשיקה, אם הוא הולך אחורה, הוא לוקח את האבן של הכותל איתו הביתה. זהו, נדבק. אתם יודעים מה אני מדבר איתכם? מה לך פה? כולם יודעים, זה המקום. זה המקום ששכינה לא זזה ממנו, זה המקום האמיתי. מה לך, נוצרי, אצל בית מקדש, תגיד לי אתה. כולם יודעים את האמת. אבל אתם יודעים, רבותיי, מה הכי כואב? כולם יודעים את האמת, גויים, כולם יודעים את האמת. מה הכי כואב? שהעם שלנו לא מכיר מספיק את האמת. שיש מלא ילדים שלא יודעים מה זה קריאת שמה, מה זה תפילין. 1.5 מיליון יהודים, ילדים לא יודעים מה זה קריאת שמה. מה זה תפילין, מה זה שבת, מה זה ערכים, כלום. יקחו אותם לבקר היום, בבתי ספר חילוניים, יקחו אותם לבקר בכנסיות בר מינן, שזה איסור, אסור להיכנס שם, למסגדים, ולכותל המערבי לא יקחו אותם לטייל. כותל זה כבר נהיה משהו ש... זה כותל, משהו. באים בבר מצווה, מצטלמים, ושמים את התפילין בהשפעה. זעזע. עם שלנו לא מכיר את האלוקים, עם שלנו לא מכיר את התורה, עם שלנו לא מכיר את המצוות, עם שלנו לא מכיר את הערך האמיתי של יהודי, מי אתה, מה אתה שווה. הגוי יודע בערך שלך ואתה אינך מכיר בערך שלך. הר סיני, רבותיי, התורה ניתנה בסיני, משה קיבל תורה מסיני. הגיעו לאן? למדבר הגיעו. אני שואל אתכם שאלה מאוד קשה. רבותיי, הרי כשעם ישראל קיבל תורה, כתוב ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. יום חתונתו זה מתן תורה. חתונתו? כביכול בורא עולם עושה ניסויים עם עם ישראל. התורה זה הכתובה. אני שואל שאלה. אם היום אתם תראו, למשל איזה עשיר גדול בעולם עושה חתונה, איפה הוא התחתן? הוא למה ויז'ניץ בבני ברק? הוא ייקח את האולם של זה, של חסדי נעמי. מה, הוא ילך, אני יודע מה, לאולם פשוט? אפילו האולמות המפוארים שיש, הוא יגיד לך זה פושט. הוא ילך, יעשה לך משהו גרנדיוזי, הוא יעשה על שפת הים ריצוף. אני לא יודע מה הוא יעשה, זה מטורף. תראו לעצמכם היום, אילון מסק מחתן את הבת שלו, שהוא מתחתן. מה נראה לכם? איזה חתונה הוא יעשה? מה הוא יביא לאנשים לאכול? דג מלוח עם מציאה? מה הוא ייתן להם לאכול? קיגל וצ'ונט? הרי לא יהיה מאכל בעולם שלא יהיה מונח שם. לא יהיה שם, רבותיי, משהו שלא יהיה בתפעורה. הכל יהיה. איזה אולם, איזה... רבותיי, אני שואל שאלה הכי פשוטה בעולם. לא אלון מסק, לא הוא וביל גייטס ביחד, ולא כל העשירים ביחד. הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, כביכול עושה חתונה. איפה עושה את זה? במדבר. מה? מה יש במדבר?
חול, ומה עוד? עוד קצת חול, ועוד מלא חול. ואין מלא חול. וואו! ומה יש שם עוד? צימאון אשר אין מים, נחש, שרף ועקרב. חום אימים ביום, קור אימים בלילה, וזהו. שם עושים אחת ואיניים שם. וואי, כסף. מה, צ'קי וחזרו, ריבונו של העולם? אתה לא גומר את החודש? הולך! צריכים לדעת יסוד חשוב. וזה כמה תשובות. אבל דבר ראשון, רבותיי, כדי לקבל תורה, ספר שבט מוסר אומר שמי שרוצה לשבת ללמוד תורה, אז שיבחר לעצמו בית שהוא יושב ללמוד, שלא יהיה בית יפה. הוא אומר, למה? אם הבית יהיה יפה, באמצע הלימוד תסתכל, תגיד, וואי, איזה יופי, וואו, תצא מהלימוד. אומר, בית עם קורא הכביש, זה איך שתרים את הראש, תגיד, וואי, לא, לא, כי יפה, שאתה מסתכל שם. אומר, אם השם היה מביא אותם למקום יפה, אני יכול לך לעשות, צריך לעשות מתן תורה באמזונס, אתם יודעים, מגוזי קוקוס, למעלה, קופים, יש לך, יש תפורה, יש מלא מים, מפלים, וואלה, יש, מה יש במדבר? דבר ראשון, כדי לקבל תורה צריך שלא יעשה לך דעת. אין מה לראות יותר מדי. שהעיניים שלך יהיו נשואות רק לדבר אחד. ריכוז. כל המוח שלך נמצא בדבר אחד. תורה, אין כלום. אין כלום. וממדבר, מתנה. רבותיי, מי שיעשים עצמו כמדבר ויחיה על התורה כמדבר ויקבל את התורה במתנה, ומתנה נחליאל, נוחלואל, ומנחליאל במות, הולך ועולה. דבר שני. למה הקדוש ברוך הוא נותן את התורה דווקא במדבר? למה במדבר? אתם יודעים למה? אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, כל אחד שצריך לעשות חתונה, הוא צריך להכין את השטח לפני זה. לעשות אותו יפה. כשיש תורה לא צריך להכין כלום. ברגע שאתה תכנית תביא תורה, למקום אפילו שהוא מדבר, הכל יפרח. כתוב שבשעה שבעם ישראל הוא במדבר, הכל פרח שם. יסוסום מדבר וצייה, ותגל הערבה כחבצלת. אתם יודעים מה שזה? אני רוצה ללמד אותך, שגם אם תבוא לתורה ותראה כמו מדבר, יש אנשים הם כמו מדבר, תסתכל עליו, מה יש בו? חול וחול וחול. ואין מה לאכול. הבן אדם, כלומניק. בין הבן אדם הזה, אתה יכול להאמין שפעם יצמח עליו עצים של תורה, יראת שמיים? מי היה מאמין? עוד פעם אני מזכיר על נס את שמו של הרב אורי זוהר עליו השלום. מי היה מאמין שכזה דבר יכול להוציא כאלה פירות של תורה ויראת שמיים? מי היה מאמין? איזה בנים, איזה תורה, איזה יראת שמיים, איזה התמדה, מטורף! מי היה מאמין, רבותיי, היום הרב מאיר אליהו, היה חילוני בצבא, תראה איזה ידיעות, איזה... מטורף! מי יכול להאמין, רבותיי, הגיע מדבר, בן אדם הגיע מדבר... הרב מאיר אליהו, לפני שחזר מהצבא, יצא מהצבא, הייתי נותן לו לקרוא רש"י, ידע לקרוא רש"י. הוא אומר, מה זה הנמלים האלה? לא יודע מה כתוב פה. לקרוא רש"י הוא לא ידע. תראו כמה תורה. רבותיי, אנשים שהיו רחוקים. רבי עקיבא בגיל 40 היה מדבר! מה נהיה מרבי עקיבא? אימאלה! מה יצא רבותיי מהאנשים שהיו כלום ניגים, גדולי עולם, אי אפשר לתאר בכלל. רבותיי, תורה ניתנה במדבר, להגיד לך בן אדם, גם אם אתה כמו מדבר ויש בך נחשים ועקרבים ושרפים ואתה כולך חרבת מדבריי תומד רבנן. תקשיב טוב, התורה יכולה להצמיח בך פירות כאלה שאתה לא תתאר. יהיה בתוכך בעירה של מרים ויהיה בתוכך ענני כבוד. הכל יהיה בתוכך. יהיה בתוכך משכן ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, לא בתוכו נאמר אלא בתוכך. כן, זה מדבר. המדבר יפרח. זה כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי. כשאתה תלמד תורה לשמה, כשאתה תלמד תורה ותתקן את המידות שלך, לא סתם ללמוד תורה ולשאר אבל, עם מידות לא טובות חלילה לחלל שם שמיים, כמו שצריך, לנקות ולנקש את כל העשבים השוטים שיש בתוכך, את כל הרעל שיש בתוכך, לדעת להתגבר על קשיים, לדעת להתגבר על כעס. אדם שכועס, הוא מסכן. עזבו את העונש של הכעס, כמה התורה מחמירה בזה. אבל אדם שכועס הוא המסכן הכי גדול בעולם.
מה אתה כועס? תגיד לי, מה אתה כועס? זה כעס, לכעוס זה להניש את עצמך על השטויות שאחרים עושים. אתם יודעים, מישהו סיפר, אומר, אם אני כעסתי פעם, אני יותר לא כועס. הוא אומר, אני הייתי כעסן ברמות על. אומר, יום אחד, הייתי בארצות הברית. תקשיבו טוב, הייתי בארצות הברית, לקחתי נהג מונית, שיקח אותי. טוב, נוסעים. הנהג היה איש מאוד חביב. אומר, פתאום, איזה אחד, לא רואה בעיניים, לא כלום. יוצא עם איזה מרצדס סחורה ברוורס, באמצע שהם נוסעים. מטורף, בלי להסתכל, בלי כלום. בשנייה אחת, הם הצליחו לפספס אותו, לפני שהם היו מתרסקים על האוטו שלו, מתרסקים. הוא יוצא מהאוטו, הנבל הזה, ומקלל אותם. איזה כללות, איזה צרכות! ראיתי בטוח שהנהג יוצא החוצה, אני מתחרה עליו, שתגע עליו, לא יודע מה עושה. אומר הנהג עשה לו, שם ישמור אותך, תהיה בריא אחי, תהיה בריא, שיהיה לך יום טוב. הוא בא אדם אתה גם כן, חס לאוזו. הוא אומר, הייתי עמום. אמרתי לנהג, תגיד לי, אתה אמיתי? או שאתה עשוי מפלסטיק? אולי זה בינה מלאכותית? זה בינה מלאכותית? היום נהיה מילה, בינה מלאכותית. אמר לו, אני אמיתי, אמיתי. אמר לו, תגיד, איך זה יכול להיות? אמר לו, אני אגיד לך משהו. זה נקרא מסעית השפעה. מה? מה? מה לא מסעית השפעה? מה אתה אומר? מה זה מסעית השפעה? מה אגיד לך? תראה, אם אתה רואה מישהו צועק ומקלל ומשתגע, אתה יכול רק להבין דבר אחד. אתה לא קשור לסיפור. הוא מלא תסכולים, מלא בעיות מהבית, מהעבודה, זה יצבן אותו, זה יצבן אותו. הכל עלה לו עד פה. הוא מחפש על מי לרוקן את זה. אז מה, הוא זרק את ההשפעה עליך? אז היום אתה היית תורן לקבל את ההשפעה. אבל למה שאתה תיקח את ההשפעה שלו ותזרוק על מישהו אחר? אל תהיה אתה גם מסעית השפעה. אומר, אתה יודע מה? לקחתי את זה, מתבוננתי, בואי נקם, הוא צודק. זה נשמע כמו פינצ'ר. אח שלי, תירגע. מה אתה משתגע? אנשים חושבים שבגלל שהוא יצעק, הוא יצא צדיק, הוא יצא צודק, והוא יצא גבר, ואנשים יגידו, וואו, איזה פחד, עשו להתעסק איתו. אנשים רק יגידו דבר אחד, שאתה פשוט מטורף. והקדוש ברוך הוא, אתה לא רוצה לדעת מה הוא אומר עליך. כל הכועס, כל מיני גהנם שולטים בו, כל הכועס בידוע שעוונותיו מרובים מזכויותם. אבותיי צריכים לדעת, אבא אחד ראה את הבן שלו. אבא אחד ראה את הבן שלו, חוזר מהתלמוד תורה. רואה אותו עם פרצוף חמוץ. אומר לו, מה קרה, יאי בני, מה? הוא רשע! אני רוצה שיקרה לו משהו נורא. איך הוא יזלק לי דבר כזה לפגוע בידיעת כולם? אני שונא אותו! מה, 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 יש לי מילים? מה, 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 אבא נתן לו להוציא כיתו אחרי זה, אומר לו, תגיד לי. מה הוא עשה לך? הוא עשה לי כך וכך, ואני רוצה שיקרה לו, אני רוצה שהוא יחולה, שלא יבוא לתלמוד תורה, אני שונא אותו. אמר לו, הרב, אמר לו, אבא, אתה יודע מה יש לי יצא? אתה רוצה לקסח אותו? אתה רוצה להציע צבים? אמר לו, כן. אמר לו, חכה שנייה, הלך, הביא חולצה לבנה, שם אותה על הקולב, תלה אותה על החבל של הכביסה, הביא לו שק מלא גחלים, אמר לו, כך, פוצץ אותו. לא תשאיר את כל העצבים שלך. זה לקח, זורק, זורק, לא בכל אחד הוא פגע. פגע, כמה פגיעות טובות, כי תחתים את החולצה. אבא אומר, לא חיה. אומר לו, וואלה, הצלחתי להכניס לו כמה. כן, אבא, זה עשה לי טוב. אומר לו, אוקיי, יופי. עכשיו בואי תרגע. מה לא תעמוד ליד המראה? הוא לא הקריא את עצמו. הפרצוף שלו נראה כמו אידי ימין. שחור. הידיים שחורות. החולצה שחורה. אומר לו, ראית? תסתכל על החולצה. כמה יתלח לך? קצת, ואתה מלא. אמר, הבנת? כשאתה כועס על מישהו אחר, הוא טיפה מלוכלך, אתה נהיה חתיכת מלוכלך. אמר, אבא, וואו! מוסר השכל, תלמד בן אדם. קיבלנו תורה, דרך ארץ קדמה לתורה. ללכת לקבל תורה, רבותיי, זה לעבוד על עצמנו. להיות בני אדם. להיות בן אדם זה לא אומר, איך אמר פעם מישהו? אני לא עצמני, מעצמנים אותי. יפה מאוד. זה מצוין. לא, מי שמתעצמן לבד זה כבר צריך באמת אשפוז בכפייה. ראיתם אחד פתאום שזה ככה. זה כבר באמת, השם יעזור, מחלקה ג' סגורה עם הנעול ובריח.
בטח שיצמנו אותך, שתעצבנת. אבל החוכמה היא, האם אתה מסוגל לשלוט על עצמך ולא לכעוס כשמישהו מרגיז אותך? בוא נראה אותך עכשיו. יש דבר שנקרא לפעמים צריך, כעס הפנים ולא כעס הלב, כמו שאומר הרמב״ם, שאנשים בכל זאת ידעו שהמעשה הוא לא בסדר, אז הוא עצמו כועס, אבל באמת בתוך ליבו הוא לא כועס, זה עבודה. אבל עוד פעם, רבותיי, אדם שכועס ושובר כלים בחמתו יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה. אבל שם טוב הקדוש אומר, אנשים אומרים, היום אי אפשר להקריב קורבן לעבודה זרה. למה אין עבודה זרה? אומר רבות קדושים, עבודה שיש. אדם ששבר כלי בחמתו זה כאילו שבר כלי לפני עבודה זרה, שזה נקרא עבודה זרה. מה עשית? שבר לפני המקל, זה נקרא עבודה זרה. כמו שעובר מפרקת בהמה, זה גמרא מפורשת. מה יהיה? כעס ועצבים. תרגע. תרגע. תשלוט על עצמך. אם אנחנו רבותיי נבין מה הערך העליון של בן אדם שהוא בן תורה, אתה לא כמו כולם, אתה סמל ודוגמה לעולם, אתה עליך צריכים להסתכל ולהגיד ככה עליך, ויאמר לי עבדי ישראל אשר בך אתפאר, הקדוש ברוך הוא מתפאר בך. אתה הולך ברחוב, אתה בתור דוגמה, בתור סמל, בתור מודל לחיקוי, מסתכלים עליך ואומרים, וואו, איזה יופי, תראה איך הוא נראה בן תורה, תראה איזה התנהגות, תראה איזה אצילות נפש, תראה איזה עדין, תראה איזה טוב לב, תראה כמה הוא מסוגל לעזור ולתת לאחרים מעצמו. זה נקרא כוח. זו נקראת תורה. זו נקראת... כן, ודאי, איך לא השבוע, כן. כל החכמולוגים מהשמאל עמדו וצעקו, כן. תתביישו לכם, חרדים, אתם עושים חילול השם שאתם לוקחים כסף. או. במקום לקחת כסף, תתרמו אותו לבתי חולים. או. מילים יפות אני שומע כאן. בגללכם אין כסף לחולים, הם מתים בגללכם. עוד מעט יאשימו אותנו גם במזג האוויר. זאת אומרת, אם אני לוקח כסף לצרכים של המוסדות שלי, אז אני גנב, כן, תגיד לי, וכשאתה לוקח כסף לכדורגל, החולים נשארים חיים? ולכדורסל, ולכדורעף, ולבית בגנו, ולבית ברבור, ולבית ברווז, תגיד לי, שם החולים נשארים חיים עדיין? וכשאתה לוקח כסף, אני יודע מה, לעשות אנדרטה. אצלנו, רבותיי, בפתח תקווה, השנה, כל שנה, בחג סוכות, חג פסח, מגיע אליי ראש העיר. דיברנו על הא ועל דא, על העיר, על דברים. הוא אומר לי, מי שמכיר, ליד הישיבה שלנו, בדרך על כביש 40, ככה לפני שפונים ימינה לכיוון הישיבה, לכיוון עמישב, שכונת עמישב, אז מי שישים לב על הכביש בצד ימין, יש שני עמודים, עומדים ככה באלכסון, עם פסים, סולם יעקב. עם זה עולים המלאכים לשמיים. הוא אומר לי, כבוד הרב, אתה יודע כמה כסף ראש העיר הקודם שם על הדבר הזה? אתה יודע כמה זה עלה? אמרתי לו כמה? 100,000? אומר לי, 6 מיליון. אתם יודעים מה זה 6 מיליון? אתם יודעים כמה עולים אנדרטות מברזל חלודה? יש לכם מושג? 100,000, 200,000. למה שלא תעזור למתי, לחולים? מה זה עושה אנדרטה? לא, זה לזכר חללים. מה, החללים קמים מהאנדרטה? מה זה עושה? כשאני אומר לך שאני עושה, לא נשמע, אתה צוחק, אתה שם לי אנדרטה, מה עושה אנדרטה? אני רוצה להבין, מה זה עושה? למה לא לתת כסף לחולים שיקומו, לעזור להם, באמת, תעזור. והכי מצחיק, נתנו כסף לחרדים לישיבות, אז כואב להם הבטן, הפכו להפגין בבני ברק. סליחה. אתם נתתם 53 מיליארד לרוצחים. 53 מיליארד לרוצחים? זה לא לא לעזור לחולים, זה שהחולים לא יצליחו להגיע בכלל להיות חולים, הם ימותו לפני זה, למה יהרגו אותם הרשעים האלה. אתה מבין? איזה ליצלות! תתביישו לכם! אתם עושים חילול השם! וואו, זה נשמע ממש כמו אחד מהערכים שנותן הרצאה. אתם עושים חילול השם, הוא נותן מוסר לרבנים, לתלמידי החכמים. מי אתה? ספר לי. מה הוא צוחק על אלה? אל תבואו לבתי חולים! אל תחלקו חלות! אל תעזרו לחולים! מי אתה שתגיד לי מה לעשות? בוא נראה אותך תעשה מה שאנחנו עושים. בוא נראה אותך תקים ארגון ידידים, לעזור לאנשים בחינם באמצע הכביש שהם תקועים, להחליף טאקר ולתקן את האוטו בגשם, בשלג. נראה אותך גבר. בוא נראה אותך כמו עזר מציון שדואג לחולים. כל מכשירים רפואיים שעולים ים של כסף. השכרה בחינם ללא כסף. בוא נראה אותך. יש משהו
שאתה יכול לעשות בדומה להם, שאתה פותח את פיך ופוער אותו לבלי חוק? אני שואל. הם חיים בעולם של בלה-לה-לנד, הם חיים בנדמה לי, באיזה סרט הם חיים האנשים הללו? הם באים לתת מוסר למי? הם באו להפגין בבני ברק. למה אתם לוקחים כסף? הם לא לוקחים כסף. שהם לפני שהם לוקחים כסף, הם שמים מטפחת, אומר, תראה, אני לא נוהג לגעת בזה, אז תשים לי את זה פה, טוב? אני לא נוהג לגעת בדברים כאלה, כי... אז תשים את זה למעלה. תפסיקו לבלבל לנו את המוח. שיבואו וילמדו איך עושים חסד. אני רוצה לראות אותם. בוא נראה אותם שהלכו ללג בעומר, למירון, ויראו כמה מחלקים שם. רבותיי, מחלקים שם מאות טונות של בשר. הכל בחינם. בן אדם בא למירון, מי שלא יודע, בא למירון בלג בעומר, בשר, דגים, עוגות, שוקו, לחמניות. אין משהו שתגידו לי, בקבוקי שתייה, מאות אלפים. חינם. תראו לי פעם אחת שבכדורגל נתנו למישהו פעם פקק מים בחינם. פקק. אתה תקבל מכות. מישהו פעם חילק בעולם שלהם משהו חינם? יש את זה? יש מושג של חסד? לא, יש מושג של פרייר. אתה בא לספר לי מה קורה אצלי? חצוף בחוצף. מי אתם בכלל? התביישו לכם. זה פשוט לא יאמן. זה מטורף, זה מעבר לכל היגיון. למה רק במירון, רק בל"ג בעומר? לך כל השנה לבית הכנסת אורחים במירון. לך לכל בית הכנסת אורחים במירון במשך כל השנה כולה. ארוחת בוקר, ארוחת צהריים חמה, בשר, דגים, עופות, אורז, תוספות, מה שאתה מדמיין, כל יום. ולא משנה מי אתה, חילוני, דתי, מצידי, דייגה מוסלם. כנס לא יגוד לך, אל תאכל, שב תאכל. 300 שולחנות יש שם. אתם יודעים מה שזה? יש לכם מושג? הכל חינם. איפה יש מקום כזה שאכול בחינם? תגידו לי. אני רוצה לראות את החילונים, אני בא? שלום, באתי לאכול בחינם. בוא תאכל איזה אחד חינם, אחי, אני אתן לך. כנס שם, תבדקו אותי, תגידו שאני מבלבל את המוח. לכו ליבניאל. הייתי ביבניאל, אותו דבר. יש מלא מקומות כאלה, אני לא יודע את כולם, אבל זה המקומות היחידים בעולם שיש דבר כזה. רק אצל אנשים שמכירים מה זה תורה ומה זה חסד. אז אתה בא לתת לי מוסר? פתחו את חוברת הגמחים בבני ברק, תראו, אתם מקבלים סחורת, עובי כמו של דפי זהב. גמח מוצצים, גמח מיטות, גמח כלי עבודה. מה אתה יכול לקבל כלי עבודה? מגדחה, מברגה, קונגו, קונג פו, קראטה. מה שאתה מדמיין, הכל שם. לך, חינם! אני רוצה לראות, תראו לי מקום שמשאילים כלים בחינם. מה שאתם לא רוצים? כי אנחנו לומדים תורה, התורה מלמדת אותנו, שאברהם אבינו היה איש החסד, ואנחנו יודעים שהעולם חסד ייבנה, ואנשים מחפשים לעשות חסד, ובשבילהם זה מעלה לעשות חסד, והם נהנים מזה, והם שמחים בזה, והם רוקדים מזה. אי אפשר לתאר. רבותיי, אנחנו לומדים תורה. אנחנו לא נבהלים מהם. שינפנפו, שיעשו. אתם זוכרים שבהתנתקות היה אז רבין. אז אמרו לו שיש הפגנות. אז הוא אמר שיסתובבו כמו וינטלטורים. גם אני אומר לכל השמאלנים, שיסתובבו כמו וינטלטורים. אתם מעניינים את הסבתא שלי. אתם תעשו רעש, הכלב נובח, הרכבת ממשיכה לנסוע, נוסעת. אנחנו צריכים לעשות, אין לנו זמן לשמוע עכשיו את הרעש שלכם. שהייתם למעלה בממשלה שנה וחצי, חרבתם את כל המדינה. ולא שמתם על אף אחד, לא סימפצתם אף אחד. לא מעניין אתכם מאף אחד. לקחתם מיליונים ואתם באים לדבר על כבשת הרש? מיליארדים לקחתם לדבר על כבשת הרש? על מי אתם מדברים? רבותיי, אנחנו צריכים לדעת. לא, אין לנו להיבהל מאף אחד. זה הניסיונות של הדורות הללו. שיקומו כל מיני אנשים וכל מיני מערערים. אבל אתה יודע דבר אחד. ובשם אלוהינו נדגול, ימלא אדוני כל משאלותיך. אני הולך עם הקדוש ברוך הוא. בשם אלוהינו נדגול, אנחנו דגלים, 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 דגלים. דגלו עליי אהבה. אנחנו עם דגלים. כל דגל, כל שבט עם הדגל שלו, עם השורה שלו. אנחנו עמו של אלוקים. גם הם עמו של אלוקים, אבל מסכנים, הם לא מכירים בייחוס הזה. הם לא מכירים בייחוס הזה. הראו לאיזה סרטון, הפגנה בירושלים כמדומני. אז אישה אחת באה צועקת על אברך, עם סכן ועם פאות. תתבייש לך! תהיו בני אדם! דרך ארץ קדמה לתורה!
הוא אפילו לא אמר לה כלום, מה, מה דרך ארץ קדמה לתורה, כאילו מה את רוצה גברת? אמר לה, אבל מה עשיתי? מה אתם לא עושים? אתם עושים את המדינה? אולי עצם הנוכחות שלי הורסת את המדינה, אני לא יודע. אז הוא בא למישהו ואומר לי, אלא, אז הוא אומר לו, תגיד לי, אתה כועס עליו? אומר לו, כן. אומר לו, מה עשיתי לך? אם פגעתי בך, אני מבקש מחילה. אומר לו, בטח שאתה פגעת. אומר לו, במה? אומר, שאתה לא עושה צבא. אומר לו, אני לא עושה צבא. אומר לו, אני הייתי בתותחנים. אני הייתי מהנדס אלקטרוניקה, מהנדס מטוסים בצבא, אני הייתי... באמת? למה מי שגידל פאות כבר כאילו הצבא נמחק? מה, כמה בעלי תשובה יש? כמה חרדים יש שעשו צבא? רבותיי, הייתה פעם, הייתה כתבה בעיתון, ידיעות אחרונות, אני לא אשכח את זה בחיים שלי, אם לא הייתי רואה אותי מאמין. כמות המשתמטים מצהל בקרב החילונים גדולה יותר מהחרדים, שזה לא השתמטות, שיש להם דחייה. מה אתה מבין את המוח? יש אחד אומר, אתה עשית צבא? לפיד, עשית צבא? אתה עשית, מיסטר לפיד? בטח. אני ישבתי בעיתון במחנה. ישב במחנה וקרא עכשיו עיתון. איך מפתח השם פי העתון, לך הביתה, עשית צבא. אחד בא, אני עשיתי צבא, אתה עשית צבא? סלח לי. אני עשיתי צבא, צבא השם, ישבתי, למדתי תורה, שמרתי את העצמות. אולי אפשר לשאול מה עשית? אני! אתה רוצה לדעת מה אני עשיתי? כן. כיוונתי את הממטרות בשלישות. רסר ממטרות. איזה גדול. בואי נה, בלעדיך המדינה הייתה קורסת, אני בטוח. סובי סובי ממטרה. איך היא הייתה מסתובבת בלעדיך? ממש קושיה. אחד עשה צבא? מה עשית? 4-13. מה זה אומר? 40 בצבא, 13 בבית. ספורטאים שהיה בצבא, ואם זה משהו היה חולה, 8 ימים. שמונה ימים, שמנו נתן. עשיתי צבא. תגידי, על מה אתה מסתלבט? מה אתה מחרטט? אני רוצה רק לגלות לכם סוד, רבותיי. אם חרדים הולכים לצבא, כשחרדי עושה משהו זה רק עד הסוף. אז היה הולך להכי גדול. תראו אפילו את, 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 את המתנחלים, את מה שנקרא חרדלים. לאן הם הולכים? רסר ממטרות? שם כולם קרביים מטורפים. למה? שהם עושים משהו זה עד הסוף. ובסוף עליהם צוחקים הכי הרבה. מתנחלים, מתנחבלים. אבל הוא עושה צבא! מה עכשיו הטענה שלך? לא! הם עושים את המדינה! הם עושים את המדינה? הם עומדים בחזית. הם עומדים במקומות שאם לא היה, אומרים, תלכו משם. אם לא היו שם, הערבים מגיעים עד פה. אמרו, יחזירו את גוש קטיף, יהיה שקט. יחזירו את גוש קטיף, מה נהיה? הזהירו אז. אל תתנו, אני לא אשכח, אני לא ילד. אני זוכרת ברחובות את המודעות הגדולות. אל תתנו להם רובים. הלכו... ערפאת ימח שמו עם הטיטול על הראש, עם הצועה בתוך המוח שלו, הלכו, הביאו אותו מ... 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 לא, מ... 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 לא מעיראק, מ... טוניס, ימח האסמו. הביאו אותו לפה עם 2,000 מחבלים, נתנו להם רובים ביד. קחו, תשמרו על עזה. אל תתנו להם רובים! אמרו, תחזירו את גוש קטיף, לקבל טילים בתל אביב. כולם צחקו, איזה שטויות! קיבלנו או לא קיבלנו? קיבלנו עם תוספות, עם זיתים, ועם קטשו, קיבלנו את זה עם כל התוספות, גם עם פטריות קיבלנו. מה אתה? יש גמרא במסכת עירובין, וזה הלכה בשולחן ערוך. גויים שבאו להתקיף יהודים בשבת. האם מותר לצאת עליהם למלחמה או לא? אומרת הגמרא, אם באו על הסכם ממון, לא יוצאים. שיקחו כסף. באו על הסכם נפשות, יוצאים בשבת בכלי זין והורגים אותם. ואם זה ביישוב הסמוך לספר, אפילו באו על עסקי קש וטבן, יוצאים עליהם למלחמה. וזה שולחן ערוך, מרן הביא את זה שולחן ערוך להלכה. זה גמרא במסכת עירובין, דף מ"ו, וזה שולחן ערוך. רבותיי, אומר רש"י, יישוב הסמוך לספר, היישוב האחרון שמדביק מהצד האחורי שלו יהודים, בצד הקדמי שלו גויים. למה? אומר רש"י, שאם הם יכבשו את אלה, יהיה נוח להם להתקדם קדימה. גוש קטיף הייתה ספר. כשהם זזו, הם רוצים להיכנס עוד. זאת אומרת, כל אחד שיושב באזורים האלה של המתנחלים, הוא מגן בגופו על מדינת ישראל. והם קוראים להם מתנחבלים. והם האנשים שסופגים הכי הרבה ביזיונות ומכות מאלה, שאומרים, לך לצבא. אז איפה? אז מה? אז מי? אז למה? אף אחד לא ידע את זה. אין תשובות לשאלות הללו. זה אנשים שהולכים להפגין לך במוצאי שבת. הם בתוך המלחמה, בתוך המלחמה, יורים עלינו טילים, והם מפגינים ברחובות. איך אתם מעיזים לראות על הערבים?
במוצאי שבת הם הפגינו עם דגלי אש"ף. אתם מבינים? הוא אומר לי, למה אתה הולך לצבא? הוא מניף דגלי אש"ף. שמה לך לצבא אם אתה האויב שלי? מה אתה כל כך דוגל בחיילים שאתה דוגל באש"ף? מה הפרדוקסות הזאת? אנשים אומרים שיש להם שאלות על התורה? אתה יודע כמה שאלות יש לי על אנשים שלא שומרים תורה? אם אני אשאל אותם את השאלות בחיים, אין להם תשובות. לנו יש תשובות לכל דבר. מלבים את המוח. צריכים לדעת. רבותיי, הר סיני, הר שירדה שנאה לאומות העולם על ישראל. נו, מה זה קשור לאלה? אומרת הגמרא, במסכת פסחים ממתת. גדולה שנאה ששונאים עמי ארצות לתלמידי חכמים, יותר משנאה ששונאים גויים את עם ישראל. תבינו על מה מדובר, מבין. רבותיי, יש כאן מערכת לא טובה. יש כאן ריאקציה לא טובה. האוויר נהיה דחוס, מנסים פה ללבות שנאת אחים. אסור לתת לזה לקרות. אני מספר את מה שאני מספר כדי שנדע את האמת. לנו אין שום עסק להתווכח עם אף אחד. אנשים מתווכחים איתך, תגיד לו, בסדר אחי. אתה לא עושה צבא, אתה בוגד, אתה זה. חזק וברוך, רבי חנניה בן עקשיא אומר, צדיק שחוזר ישראל, תביא עשירין, עשה מניין, עשה קדיש. אין לי עניין להתווכח עם אף אחד. אני לא מתווכח עם אנשים כאלה בחיים. אתה צודק. צריכים לעשות צבא. בטח צריך לעשות צבא. הכל אתה צודק. להתווכח? אני תקלו. מה, יעבוד שנאה? חס ושלום. זה בטוח. אבל שפחות אנחנו נדע, רבותיי, כמה שקר יש בתוך המערכת הנוראה הזאת, שמנסים להפייף דברים ולטייח דברים. האמת? אני שלום וכי אדבר על המלחמה. הם הגיעו לבני ברק הפעם הראשונה, יצאו אליהם עם עוגות, עם שתייה. תראו לי מקום אחד כזה בעולם, רבותיי. זה צלש. אין דברים כאלה. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, תנסו לתאר לעצמכם, לשנייה אחת, תעבירו את הראש לכם לדמיון. שחסידי ויז'ניץ, חסידי גור, חסידי נדבורנה, חסידי אני יודע מה, כל החסידים הולכים 5,000 חסידים ונכנסים להפגין בהרצליה. מה אתם אומרים? מה יקרה שם? יוציאו להם עוגות? יוציאו להם את העיניים. אותו חבדניק שנכנס בטעות בתל אביב עם האוטו שלו בתוך ההפגנה שלהם, הוציאו אותו מהאוטו, כמעט הוציאו לו את שתי העיניים, ניפחו לו את הפרצוף, עבר 18 ניתוחים בפרצוף שלו, מסכן. עשו עליו לינץ', ואנשים צעקו, תשאירו אותו, תחבו את האוטו ותשאירו אותו לדמם למוות. רבותיי, זה דברים שנשמעים ברקע. זה מטורף! אז אתם מספרים לי שאתם באים על מה? שאתם דואגים למדינה? נו, רבותיי, זה אפילו הרבה יותר מליצנות. זה לא ליצנות, זה יותר מליצנות. אנחנו ננסה להישאר טובים ולהיות עוד יותר טובים. אנחנו נמשיך לצאת לכולם עם עוגות ועם שתייה ועם קיגל, עם הדברים הכי טובים, לנסות תמיד לרכך את האווירה ולעשות הכי טוב. כי דרכיה דרכי נועם כל נתיבותיה שלום. תורה זה שלום. תורה זה לא מלחמות. תורה זה מקום של שלום, זה מקום של נתינה, זה מקום של אהבה, זה מקום של חסד. זה מקום של חיבור, זה לא מקום לפירוד ולניתוק. קורח, עוד מעט נקרא פרשת קורח, נראה מה קורה לבן אדם שעושה פילוג בעדה. ויקח קורח ויתפלג קורח. השם שונא את העניין של הפילוג. ואוי ואבוי למפלגים למיניהם. אם זה כתבים ברדיו, בטלוויזיה או בעיתונות, זה לא משנה מי שזה לא יהיה. אוי להם לאנשים האלה. אוי להם לאנשים האלה. אוי להם, אני אומר לכם, לחשוב על זה רק, אי אפשר לתאר בשכל, רבותיי, את העונשים שאדם מקבל בעולם הזה ובעולם הבא. על זה שעשה פירוד בין יהודים. אי אפשר לתאר דברים כאלה. משלח מדנים, מדנים זה ריב, בין אחים לא תמוש רעה מביתו. אתם יודעים מה שזה? עוד לא מדברים על העולם הבא. פה בעולם הזה. לכן רבותיי, נחזור אלינו. תורה ניתנה במדבר. דע לך בן אדם, גם אם אתה תראה כמו מדבר, אל תתייאש. סע קדימה. אתה לא תאמין מה התורה תהפוך אותך. תורה מגדלתו ומרוממתו על כל המעשים. והווה צנוע, וענב, וערך אפיים. רבותיי, תורה מגדלת את האדם. השבת הזאת נקרא פרק שישי בפרקי אבות. כל הפרק הזה מדבר על התורה. כל הפרק הזה, רבי מאיר אומר, כל הלומד תורה לשמע זוכה לדברים הרבה. ללמוד תורה, ללמד אחרים, לזכות אחרים, להביא אותם לשיעורי תורה. רבותיי, הניצחון שלנו הכי גדול מול השמאל ומול מי שאתם רוצים, מול הערבים ומול האינדיאנים ומול כל העולם כולו. הניצחון היחידי שלנו, רבותיי, הכי גדול, עוד יהודי חוזר בתשובה. אתם יודעים, אני אומר לכם, אני הולך, אני כל פעם אומר לקדוש ברוך הוא תודה רבה. הנה, עכשיו הייתי בבית אבלים, שם ישמור, אחד מאלה שחזרו אצלי בתשובה לפני כמעט 25 שנה.
נפטר לבית עולמו בן 57-8, עליו שלום, השם יצילנו. איזה איש, תימני, הוא היה הגיע אליי לשיעורים רבותיי, הוא היה אנשים מפחדים ממנו, הוא היה ענק, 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 גדול, הוא היה עצבני. חס ושלום, אני לא מספר את זה של גנות, אני רוצה להראות לכם לאן הוא התהפך. הוא היה הולך לכדורגל, הוא היה שובר את כל, הוא היה שובר את כל, את כל המגרש הוא היה שובר. אנשים הכירו אותו מזה. רבותיי, אנשים לא האמינו כשהוא חזר בתשובה, הוא התהפך. איזה בן אדם הוא נהיה, פעילי פלאות. פעילי פלאות. אז הייתי שם, עכשיו דיברתי שם. שאלו, הנה, הבן שלי שיהיה בריר, בשמואל היה איתי, ואושרי, משה, משה. בא אליי איזה אברך תימני. עוד הרב, חזק וברוך, ואללה, התגעגעתי לדיבורים האלה. מי אתה? אני חזרתי אצלך בתשובה, באתי לשיעורים שלך לפני 20 שנה, חילוני גם הוא. אתה לא מכיר אותי? לא מכיר. אתה יודע כמה כאלה אני פוגש ברחוב? אני חזר אצלך בתשובה, אני רואה החזקן שלו יותר גדול משלי, בא לנשק לו את היד, ובכלל אומר לי כבוד הרב. אתה לא מבין מה הולך, אני אומר לכם, אני מסתכל על הדברים, אני אומר תודה רבה לך השם. תודה רבה לך השם. זה הניצחון שלנו. רבותיי, כמו שאומרים, אתם יודעים הניצחון הכי גדול שלנו על גרמנים, על גרמניה, על הנאצים? אתם יודעים הניצחון הכי גדול שלנו? כל יהודי שנולד בארץ הזאת, כל יהודי ששומר תורה ומצוות, זה עוד שתי אצבעות בתוך העיניים שלהם. ניסיתם להרוג אותנו? וסימן טוב ונבא לנו פקיעה לכם נאצים, אמן. מה אני אגיד? איך לעזאזל? מה אתה רצת להרוג? תראה בן פורת יוסף, איזה מדינה התחילה פה בלי כלום. בן פורת יוסף, 6, 7, 8 מיליון, כן ירבה וכן לפרוס. מטורף, הארץ שלנו מתפתחת, ניסים ונפלאות, איזה ישיבות, איזה בתי כנסת. להבדיל גם הצד השני מעניין של חומריות, בן פורת יוסף, איזה בתים, איזה כבישים, הכל נהיה. אני לפני 30 שנה זוכר נוסעים למירון, 4.5-5 שעות נוסעים למירון. כל הכבישים חושך. צרים, שתי נתיבים אחד מול השני, פחד עמי. איזה דרך, היום כביש 6. אין פקקי, רק תיסע. איפה יש בארץ? מטורף, רבותיי, הדברים שהיום קורים זה, זה, זה ניסים ונפלאות. ארץ ישראל, רבותיי, תדעו לכם שהירדנים היו פה, שהבריטים היו פה, כל מי שהיה פה, כולם, הטורקים, מי שאתם רוצים, כל מי שהיה פה, לא הצליחו לגדל בארץ ישראל כלום. שוטלים לא גודל. ארץ ישראל לא מגדלת כלום. כשהגיעו לפה עם ישראל, רבותיי, שוטלים גודל, שוטלים גודל, כולם עושים ככה. איך זה יכול להיות? חז"ל אומרים שארץ ישראל אמרה, אינני נותנת כוחי לאחרים, אלא רק לבניי. רבותיי, עם ישראל הגיעו לפה, הכל גדל. אתם אומרים לי, תשמע, זה היה פעם, שנייה אחת, זה לא פעם קודם קודם במדינה. אני אגיד לכם משהו קטרי אצלנו, גוש קטיף. מי עבד בגוש קטיף ועשה את כל ה... חסה של גוש קטיף, וכוסברה, ופטריזיליה, ואת כל הדברים. מי עשה? יהודים, מי עבד אצלהם? כולם ערבים מעזה. ימח האסמם, כמה כאלה שהיו בעל הבית שמאכיל אותם 20 שנה, באים שמים לו סכין בגב. אכלת מהיד שלו, ימח שמך, אוכל לחמי, גדיל עליי עקב. רבותיי, היהודים עזבו את גוש קטיף. הערבים יודעים את העבודה, יותר טוב מהיהודים. התחילו לעשות גוש קטיף. נהיה להם גוש בלי כתיף. לא גודל כלום, גושים של אדמה יוצא להם. וואלה, שו, יש, יש, צריך ללוש לך את המוח שלך. אין. ארץ ישראל הפסיקה לתת להם את הכוח, הם לא מבינים. אומרים, זה לא הגיוני. נכון, אם אתה עם ישראל הוא הגיוני, את ארץ ישראל הייתה הגיונית. ומתי תורת ישראל היא הגיונית? שום דבר לא היגיון. יהודי זה לא היגיון. זה היגיון שאתה יורד לנו 1,200 טילים ואתה מקבל אותם בראש שלך? זה היגיון? לא היגיון. לא היגיון. שום דבר לא היגיון. זה היגיון שעם ישראל יוצא ממצרים, מארץ שאף אחד לא יכול לצאת ויוצאים לאור היום כל עם ישראל. זה היגיון שהעם נקרא לפנינו. זה היגיון שיהושע קורא את הירדן ועם ישראל עוברים. שיש היגיון? אין היגיון. עם ישראל חי בנס. תורה זה לא עוד משהו, זה הדבר. כשיש תורה, רבותיי, הכל, הכל, הכל מתנהל בהנהגה אחרת לגמרי. אין, הכל שונה. העולם מתקיים בזכות התורה. העולם מתקיים בזכות התורה. זה שאתה רואה עמודי שמיים לא ירופפו, או כדור הארץ מסתובב, הגלובוס עדיין עובד, יש תורה. אם לא בריתי יום הבא לילך, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. מה אתם חושבים? צדיק מברך. מה זה צדיק מברך? צדיק מברך זה כמו שהקדוש ברוך הוא מברך. למה? כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אוקיי. ומי מחזיק את אותו עולם שהשם ברא? מי גורם לו להמשיך להיות עומד? להמשיך להתקיים, הצדיקים, הם מחזיקים את העולם. כביכול הם בורים את העולם, זה כמו בריאה. כי כל רגע, אם לא,
כמו להבדיל, אנחנו אומרים, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. מה זאת אומרת? שאם עכשיו לא בית המקדש, אז כאילו עכשיו הוא נחרב. למה? כי עכשיו הוא יכול לבנות בשנייה הזאת. אז הוא לא נבנה, אז הוא נחרב. השנייה הזאת העולם צריך יכול לחזור לטוב עבור. שנייה. למה הוא עומד? בזכות הצדיקים שלומדים תורה. אז העולם עכשיו שהוא בנוי, מי מחזיק אותו, מי בונה אותו, מי עושה אותו צדיקים. כמו שהקדוש ברוך הוא שברא את העולם יכול לגזור, ותגזר אומר, ויקום לך, הצדיקים יש להם כוח לגזור, והשם מקיים. הוא מברך, וזה קיים. הברכה שלו היא ברכה, והיא מתקיימת, מתגשמת. אנשים רואים ניסים, פילי פלאות. אי אפשר לתאר את הגודל של העוצמה של הצדיקים הללו שיושבים ועוסקים בתורה יום ולילה. יום ולילה. יום ולילה לא ישבוטו. אי אפשר לתאר את זה. אי אפשר לתאר את זה. מה זה היה מרן הרב עובדיה עליו השלום? מה זה היה הרב קניאבסקי עליו השלום? כל שנה מסיים את כל השס, בבלי וירושלמי, ואת כל התנך, ואת כל... תורף. אין דברים כאלה, רבותיי. הרב שטיינמן עליו השלום, אנשים שלא פסק פומה מגירסה. אני סיפרתי לכם, הרב שטיינמן עליו השלום, אם אחד בא אליו וזה אברך, בוכה. אמר לו, מה קרה? מספר לו שאבא שלו גר בארצות הברית, ומצאו לו בר מינן גידול במוח, והרופאים אמרו שימיו ספורים. אמרו לו הרב שטיינמן, ככה אמרו הרויבים. טוב. מחר בבוקר תבוא נעשה לאבא שלך שינוי השם. בא בבוקר, הרב שטיינמן עשה לו מי שברך, עשה לו שינוי השם, אמר לו, לך לך לחיים טוי ומושונה. רפואה שלמה לאבא, אל תדאג. עושים בדיקות לאבא שלו לפני ניתוח. הרופאים אומרים, תגיד, אדוני, החלפת ראש? אמר לי, מה זה פקונג ראש? מה זה החלפת ראש? אתה בטוח שזה אתה? זה לא אחיך? מה שנדפוק לכם בשכן? אומרים, תשמע, זה לא אותו ראש, זה ראש אחר. איך אחד אמר חבש לו, אח שלי, אני לא בראש, אני בראש אחר. הוא בראש אחר. מה? כאשר לבן שלו, אומר לו, תגיד לי מה? הרופא אומר, תגיד, מה עשיתם? מה עשיתם? הוא אומר, לא יודע, אני כאשר לבן שלי. כאשר לבן שלו, אומר, הם היו אצל הרב שטיינמן. הוא אומר, טוב, אם זה הרבנים האלה, אני לא יודע מה להגיד לך. הרב גוי אומר לו, שמע, אני לא יודע מה להגיד לך. זה לא יכול להיות. אמר לו, בוא תסתכל. תסתכל על הצילום. הוא אומר, תסתכל את זה. זה לפני יומיים, שלוש, תגיד את זה מטורפים. בן אדם בריא, רגיל, כמו כל אדם. הרב שטיינמן היה יום אחד, הוא נפטר בגיל 102, 103. הוא יום אחד הולך לרופא, הוא היה בגיל 93, 16 שנים לפני שנפטר. הרופא בודק אותו. הוא עושה, אוי ביי, אוי ביי, הרב שטיינמן. אוי ביי, ווז, ווז, ווז מרסטר, מה קרה? אז אומר לו, הרב, לחץ דם, השם יצילנו, סוכר, כל המחלות שבעולם, אתה חי בנס. הרב שטיינמן, מי שיקיר את החיר שלו? אומר לו, ואתה לא חי בנס. ואתה באמת דבוע, תגיד לי. ואתה לא חי בנס. אתה חי בנס. כולם חיים בנס, יש מישהו שלא חי בנס. אנשים לא מכירים את הנס של ניסך שבכל אימנו, כל שני השתה חי זה נס. הוא לא הבין מה הוא רוצה בכלל. הוא לא הלך לרופא, והוא נשאר ככה עד גיל 103. עם המחלה, עם הסוכר, עם המלח, עם הפקת כביסה, עם מה שאתה רוצה, הכל בסדר. אין דברים כאלה, רבותיי, זה הלא יאומן. אבל למי זה לא יאומן? למי שלא מבין מה זה גודל של תורה, מי שיבין מהי תורה, מהי מצוות, היי תורה והי מצוות דמגנו עלן. כמה כוח יש בהם, כמה כוח יש בהם. זה הרי לא יכול, שכל אנוש לא יכול להבין זאת. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אתה רוצה להיות מחובר לקדוש ברוך הוא, אתה תעשה את הדבר הכי גדול שעשית בחיים שלך, להתחבר לבורא. איך מתחברים אליו? אוקיי. יש אנשים היום שלהם טלפונים, אתה בתפוצה שלו? אתה נמצא בתוך, אני לא יודע איך קוראים לזה, מחובר אליו, או בתוך מה? לא יודע איפה הוא, לא יודע. נמצא בתוך המערכת שלו, שהוא שולח משהו, או בתוך העניין שם. אז אתה מחובר לקדוש ברוך הוא, אתה נמצא אצלו שם ברשימות, אתה נמצא. איך מתחברים? אח שלי, מה המספר? לאן מקישים? אני אגיד לך מה מקישים. אומר הזוהר הקדוש, מה דקריב לאורייתא, קריב לקודש בריך הוא. מה דרחיק מאורייתא, רחיק מקודש בריך הוא. אתה רוצה, אתם קרוב לקדוש ברוך הוא רחוק? יש לך בדיקה אחת, טסט פשוט, תעשה צ'קינג, בדיקה פשוטה, קרוב לתורה,
קרוב לתורה, לומד תורה, דבוק לתורה, דבוק לשיעורי תורה, דבוק לחכמי תורה, שומע בעצת גדולי התורה. אתה קרוב לקדוש ברוך הוא. אתה רחוק מהתורה? מן דרחיק מאורי דרחיק מקוד שבריחו. מי שרחוק מהתורה, רחוק מהקדוש ברוך הוא. ומה אם היו מתחרים? אתם יודעים, מברכים הצדיקים אחד את השני, אני סיפרתי להם בדרך. הרב גלינסקי, עליו השלום, היה יהודי, תלמיד חכם עצום, יודע כל התורה כולה, ממש פלא, משהו מבין. והיה מסירות נפש שלו, רבותיי, להחזיר יהודים בתשובה וללכת ממקום למקום, זה משהו לא יאומן, לא יאומן. לא יאומן, מי שיקר את הרב גלינסקי זה משהו. הוא היה נמוך ככה, הוא היה אומר על עצמו, הוא והרב שבדרון, עליו השלום, הם היו מתבטחים ביניהם, מוכלים אחד מהשני מראש. הרב שבדרון היה שמן, אז הרב גלינסקי אומר, אם תראו כדור מתגלגל בירושלים, תדעו שזה הרב שבדרון. והרב שבדרון היה אומר על הרב גלינסקי, אם תראו בבני ברק כובע הולך, תזהרו לא לדרוך, מתחת יש את הרב גלינסקי. ככה הם היו. אז הרב גלינסקי פעם אמר על עצמו, היה מצחיק, אם הייתם באים לשירות, הוא היה שופך אותך על הרצפה. הוא אומר, אני יום אחד, אני נולדתי נמוך, אז התפללתי לשם שאני אהיה גבוה. בבוקר קמתי, ראיתי שהמשאלה שלי התקבלה. אני רואה שהרגליים שלי בבוקר מחוץ למיטה. אבל שקמתי, הבנתי שטעיתי, ישנתי לרוחב. ככה הוא היה, צוחק על עצמו. יום אחד הוא בא לבנק, עכשיו יש דלפק. עכשיו מרוב שהוא נמוך, הפקידה לא רואה אותו. אז היא אומרת לו, מה אתה רוצה? הוא אמר, הייתי בנק הפועלים, אמרו, בוא לגדול איתנו, אני רוצה לגדול. ככה הוא היה, מי ששומע אותו זה הפלא, הוא יודע למשוך את האנשים, משהו. אז הוא סיפר על עצמו, הוא היה הרי למד ביחד עם רב חיים קניאבסקי, ביחד הם למדו, גם הראש כולל שלי עליו ושלום רב טורצ'ין, הם היו ביחד, רב גלינסקי, הרב חיים קניאבסקי, גם הרב טורצ'ין וגם הרב גלינסקי היו ביחד בנוברדוק. זה אותו דבר, אז הם היו ביחד, לומדים, היו הרבה פעמים באים לכולל שלנו. אז הרב גלינסקי אומר, אמרתי לרב חיים קניאבסקי, אתה יודע רב חיים? הוא אומר, מה? אתה יודע שהברכה שלי יותר חזקה משל כבודו? אז אומר לו, למה? אז אומר, שנה שעברה שהרב גמר את השס, אמרתי לרב, יהי רצון שהרב יגמור שנה הבאה עוד פעם. והרב אמר לי בכן למור, הברכה שלי התקיימה, הברכה של הרב לא התקיימה. אתם מבינים, הוא היה, והרב קניאבסקי צחק, היה צוחק בנו מאוד. זה היה פלא פלאות. מה אני אומר לכם? אתה רואה אנשים מברכים אחד את השני, וכל מאוויים זה תורה, תורה, תורה. אין כלום בתוך הלקסיקון, מה שמעניין זה תורה, ועוד פעם תורה, ועוד פעם תורה. וזה מה שצריך באמת להיות בתוך הראש שלנו, שנהיה אנחנו וצאצאינו, וצאצאי צאצאינו, וצאצאי עמך וצאצאי כולנו יודעי שמך, ולומדי תורתך לשמה. זה התפילה שצריכים להתפלל עכשיו לפני שבועות. יש עכשיו את תפילת השלה הקדוש, התפילה הגדולה הזאת, שמתפללים על הילדים שיהיו תלמידי חכמים. כמה צריך להתפלל ולבקש, באמת הילדים יהיו ירא שמיים, שחס ושלום לא ייפלו מהדרך וילכו בדרך השם, שלא יהיו להם חברים רעים. יהי רצון שנזכה באמת, בעזרת השם, לראות את כל בנינו, כל בנייך לימודי אדוני, לרב שלום בנייך, שנזכה בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה. אמן כן יהי רצון. נחום מחיל אל חיל, בפרט עכשיו לפני חג שבועות, זה זמן ההתנעה. אנחנו לא רוצים לשבת בשקט, רוצים להתקדם עוד. אז בעזרת השם הולך לצאת עכשיו עוד ספר שנקרא החיזוק היומי. חיזוק היומי זה אומר, רבותיי, על כל תאריך, כל יום, יש חיזוק לאותו יום. מאמר קצר שאני אמרתי אותו, והוא, חביבי, כתוב לך כל יום חיזוק היומי. זה דבר נפלא ודבר גדול, ועל כל ימות השנה. והתאריכים הללו, רבותיי, יש הזדמנות לכל אחד ואחד מכם, שאותו תאריך שהוא נולד בו, יש לו יום הולדת, לאשתו יום הולדת, לבן שלו יום הולדת, יש, אני יודע, להבדיל איזה הזכרה של סבא, של אבא, הוא רוצה לקחת את היום הזה ולהקדיש אותו. סך הכל, רבותיי, 260 שקל אתה מקדיש עמוד באותו תאריך שאתה חפץ בו. אז כל אחד יכול לזכות, בעזרת השם שהוא יהיה, גם כל אחד שיקח יזכה בספר הזה, כשהספר יצא הוא מקבל את הספר חינם אין כסף, אבל חוץ מזה דע לך כמה סיכוי רבים יש פה, שהדבר הזה הולך להסתובב בעזרת השם בכל הארץ, ואנשים פשוט יום יום יקראו את החיזוק היומי, ויש לזה מעלה גדולה מאוד מאוד. אז מי שרוצה, רבותיי, שם אחד, סך הכל 260 שקלים,